Ρισόν μου, Ρισόν! Αντρέ με νεμαστή, πρώτο τίμο βαόν με μάνα με τραβάν με μαστή. Τότα. Τόπ, τόπ, γιώπ! Ωι, χιμπού! מזרון חמש, נגד אורי, נגד סבתו. קח אותו ברגל, יש לי בום בצוואר, נו. מזרון ארבע, אוחיון רועי נגד שביט רועי. מתכוננים מזרון חמש. רועי פרק נגד משקל יאדיר. עכשיו על מזרון חמש, דהן אביתר נגד גלעד חניכאי. גס, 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 ארבעים שניות אפשר לנצח ולהפסיד בהם. מתכוננים לזרון חמש. קום תנצח אותו, קדימה. רואי, רואי, תרגע חמוד, תרגע, תקוף אותו ישר לצבא. אימא, בכל הכוח, חיים להיות אגרסיבי עכשיו! יאללה, רואי, רגע. בדיוק! ישר לצבא, ישר לצבא. אני גם הוא יקפוס לך למעלה, לא! עוד אותו גן, גן! עדי בוט! וואי, כואב לי עכשיו, מאוד כואב לי.